חומר איסורי עריות. מאמר מרבי חיים, מרבי שמחה זיסל, הסבא מקלם. כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה, ונחרטו הנפשות העושות מקרב עמם. הנה כתיב, אם תבקשנה כסף, אז תבין יראת אדוני. אין הכוונה כפישוטו, רק ככסף. אם כן, למה נופל זה, אז תבין יראת אדוני? זאת אומרת, למה, השאלה פה היא, למה משווים את יראת השם לבקשת הכסף? אם תבקשנה ככסף, אז תבין יראת השם. למה זה נופל על זה? כסף על יראת השם. אז הכוונה היא כך. בלי ענייני העולם הזה, אנחנו לא נבין עניינים של שמיה. הייתכן באיזשהו עסק שיש בעולם, שאם יש לאדם איזשהו עסק, יכול להיות שהוא לא ישגיח על העסק שלו. ויותר מזה, אדם שיש לו עסק יכול להיות שהוא יסמוך על מישהו, לשים אותו במקומו בעסק, שהבן אדם הזה בכלל לא מבין בעסק, אין לו שום הבנה בעסק. לדוגמה, רואה חשבון ישים לעצמו מחליף, והמחליף הזה אין לו שום שמץ בראיית חשבון. זה יכול להיות דבר כזה? ויותר מזה, כל שכן, על שונא שלו, אם יש אדם שיש לו עסק, הוא צריך מחליף. יכול להיות שהאיש הזה ישים מחליף שהוא אחד מסונאיו, שמבקש לאבד ממונו בכל דרך אפשרית. זה לא יכול להיות. והנה אנחנו רואים שעל פי רוב ובדרך כלל האדם כן סומך בעסקים שנקראים מילה דשמיה בתורה ומצוות, בעסקים של שמיים, הוא כן סומך על הגוף שלו העכור והחשוך בטבעו, ואין לו עסק וחפץ במילה דשמיה כלל וכלל. מה לגוף ולעסקים של מצוות ושמיים? אדרבה, הגוף, הגוף בטבעו הוא שונא לעול מלכות שמיים. החומריות זה בדיוק ההפך מהרוחניות. הגוף הוא חומרי, והגוף רוצה בחופש בכל דרך אפשרית בגלל טבעו הרע. והנה אנחנו רואים כי העסק במילה דשמיה בענייני תורה ומצוות, הכל זה בכוח, בקושי ובכוח, וכאילו עושה טובה שעושה מצוות, עושה טובה שהולך לבית כנסת, מבלי עמל, מבלי הגיעת השכל כלל וכלל. רק על ידי מחשבה הבהמית הוא עושה במילה דשמיה. זאת אומרת שהוא משתמש על ענייני שמיים מתוך מחשבה בהמית, מחשבה של גוף, ולא מתוך מה שראוי. זה לאות. זאת אומרת, מפה אנחנו רואים כי לא יבין כלל
שהאדם לא מבין מה זאת יראת השם. אם אדם עובד את השם עם הגוף שלו בצורה לא ראויה, מפה אפשר להבין שהאיש הזה לא יודע מה זו יראת השם. כי אם היה האדם מבין מה זו יראת השם, איך היה יכול לסמוך על הגוף שלו כאשר הוא מתעסק במצוותיו ותורתו של השם, שזה בדיוק היפוך רצון הגוף העכור בטבעו הרע. כמו שהדגמנו קודם, אם יש אדם שיש לו עסק, אז בעל העסק צריך להיות ממין העסק. זאת אומרת שבעל העסק צריך להבין בדיוק איך להתעסק בעסק. וגוף ותורה זה שני ניגודים, כי הגוף הוא עכור וטבעו רע. והנה, אולי יאמר האדם, כי אין צריך כל כך יגיעת השכל לעסק של תורה ומצוות, לעסקי שמיים. הבית רואה בהעתקת הרמב"ן, זיכרונו לברכה, בסוף פרשת אחרי מות, שם כתוב כך: והנה הקרטות שבתורה 36. כותב הרמב"ן שיש בתורה 36 עונשי קרט, זאת אומרת 36 עבירות שנענשים עליהם בעונש קרט, ומהם רבים באיסור ערווה, רחמנא ליצלן, על בעילה אסורה. מתוך ה-36 קרטות שיש שם בתורה, רובם, זאת אומרת רבים מהם, הם באים על איסורי ערווה, על איסורי עריות. וכן, מיתת בית דין בעניין הבעילה, 16, יש 16 מיתות בית דין, עונשי מיתה בבית דין, על עניינים של עריות. ולעומת זאת, באיסור המאכלים, אם אדם אוכל מאכל אסור, אין מיתה כלל. אז עריות זה יותר חמור מאכילת דבר אסור. למה? למה כל כך התורה החמירה במיתות בית דין ובקרת על עניינים של עריות יותר מהאכילה אפילו? והטעם הוא כך: בהיות העונשים הגדולים במיתת בית דין והקרת בעניין הבעילה, למה? מפני שגילוי עריות הוא דבר נמאס מאוד אצל התורה, והשם שונא מאוד את העניינים האלה. וחכמים מזכירים לעולם עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, כאשר אנחנו מזכירים את השלוש, כשחכמים מזכירים את השלוש עבירות החמורות שבתורה, הם מזכירים אותם בסדר הבא: על איזה מצוות יהרג ובל יעבור, על עבודה זרה, 2, על גילוי עריות, 3, על שפיכות דמים. בסדר הזה בדיוק, תמיד נמצא את זה בסדר הזה בדברי ריבותינו: עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. זאת אומרת שגילוי עריות מקום שני, רציחה מקום שלישי. יזכירו עריות אחר עבודה זרה וקודם שפיכות דמים. וכמו שאמרו, אלוהיהם של אלה שונא זימה הוא, שהקדוש ברוך הוא שונא זימה, שונא עניינים כאלה של עריות. ויש לעניין סוד גדול בסוד היצירה. והרב אמר במורה נבוכים כך: בעבור היות יצר האדם גדול בעניין המשגל והתאווה בו רבה,
והדברים שהם רבי המכשולות צריכים עונש גדול לייסר אותם. וגם זה אמת. והנה מבואר בספרים הטעם, מפני שהוא דבר נמאס, עניינים של עריות זה דבר שהוא מאוס, חוץ מעניין של פרו ורבו, קיום המין, שהיא מצווה רבה. אז אנחנו רואים כאן עד כמה התורה הקפידה על עניינים של מותרות בדבר שהוא נקרא דבר הנמאס, ונתנה תשוקה גדולה לדבר הנמאס הזה למען יבחן במידת המותרות. ולא עוד, אלא שנתנה תשוקה זאת גם לצעירי ימים, לילדים. ומאין ידעו הילדים ולהיזהר בזה? על כן, חובה על האב לחנך את בניו להבין כי לא ישלח ידו בכל המותרות, ומכל שכן, שלא ייתן לילד שלו לשלוח ידו בדברים נמאסים כאלה ומחלי הגוף, חס ושלום. לפי הדברים האלה, האם יש לסמוך בעסק הרם הזה של עבודת המידות בעניינים של עריות על הגוף שלנו העכור, אשר תשוקתו של הגוף היא עזה מאוד לדברים המאוסים האלה, מבלי לשים לב ולהבין את הסוף, את האחרית, אשר מחלה ומחלי את גופו בעולם הזה? אדם שהוא מרבה בבעילות, זקנה קופצת עליו וכוחו תש, הוא מאבד כל מיני דברים יקרים שנמצאים בו, הוא יכול לאבד את העולם הבא שלו. ומכל שכן, את נפשו, כמו שאמרנו, ביסורי קרטות, והאבדון אשר ינחל חס ושלום באחרית, בעולם הבא. אז חובת החינוך מוטלת על האבות להסביר לילדים את ידיעת האבדון בעולם הזה וגם בעולם הבא, ולא כמו אותם טיפשים ופרוצים שמקשטים את בניהם ותולים להם כיס על הצוואר, מושיבים אותם ליד בתי בושת. ומה יעשה הבן הזה ולא יחטא, שהוא יושב שמה? איך הוא יכול להתגבר על היצר הרע שלו אם אבא שלו שם אותו במקום כזה? המובן מאליו, לפני כן, יש נגע רע ופרצה חמורה מאוד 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 בתקופה האחרונה, בדיוק בעניין הזה. יש לצערנו הרב הרבה אנשים, ואפילו עם כיפה, שהולכים ועושים עבירות חמורות ביותר מהעניינים שדיברנו כרגע, בקובה ובתאילנד, עם גויות, והולכים להתפרק שם, ואפילו בקברות צדיקים בחוץ לארץ, רחמנא ליצלן. יש כאלה שמגדילים
ומביאים את הגויה לפה לארץ, וחיים איתה פה. שלא כדת משה וישראל. אוי להם, ואוי לנפשם, ואוי לשכניהם, שלא מעירים להם על הדבר הזה. ואני ראיתי כאלה שבאים לבית כנסת להתפלל, כאילו אחד מן המניין, אדם שהוא חי עם גויה בארץ, בר מינן מכל ישראל, איך זה יכול להיות דבר כזה? הרי עולם הבא בוודאי שהם מאבדים, האנשים האלה. לא יהיה להם עולם הבא. וגם בעולם הזה תתפרסם חטאתם, אם זה בהצנע, והתגלה קלונם. אוי להם, שיחזרו בתשובה מהר מאוד. שהרי בשביל זה הקדוש ברוך הוא, על עניינים כאלה, הקדוש ברוך הוא גירש את העמים מהארץ, שהם תימרו את הארץ, בכל התועבות שלהם, של עריות ועבודה זרה ורציחה. כל אחד צריך לשים לב, אם הוא מכיר אנשים כאלה, ללכת ולהגיד להם, ולהעיר להם. שחס ושלום לא תבוא רעה על עם ישראל בגלל הדבר הזה. כי הקדוש ברוך הוא שונא זימה. וראינו מה קרה כאשר זמרי בא על המדיינית. התחילה מגפה להיות בעם ישראל. ומתו רבבות של אנשים. עד שבא פנחס ועצר את המגפה כאשר הוא הרג את זמרי ואת המדיינית. שהבועל הארמית קנאים פוגעים בו. זה דבר חמור מאוד שאדם הולך עם גויה. המובן מאליו, כי לא יסמוך על הגוף העכור והנמאס בעסק הרם הזה. אדם לא יכול לסמוך על הגוף שלו, להגיד אני כן אעמוד בניסיון, אני אסע לפה, אני אלך לשם ואני אעמוד בניסיון. אין, אתה לא תעמוד בניסיון. אתה לא תעמוד על פי תהום שכל רוח קלה יכולה להעיף אותך למטה. ותגיד, אני יכול לנצל. תתרחק מפי התהום, ואז בוודאי שלא תיפול. יש להגע את הנפש בעמל, להכניע את הגוף העכור, ולשבר תשוקותיו האפלות והמאוסות, ואז יוציא לפועל כל הטוב, כל הטוב שמחכה לאדם בעולם הזה וגם בעולם הבא. יהיה קדוש, קדושים תהיו, פרושים תהיו, אדם שהוא פרוש מעריות, וגם עם אשתו עושה את זה רק מתי שצריך ולא כל היום נמצא על ידה כמו תרנגול. ואז ידעו יבין איך לחנך את בניו בדרכים הנעימים לו בעולם הזה ובעולם הבא, וטוב לו ולהם, אמן כן יהי רצון. סוף דבר, נראה בעליל כי ניתנה לאדם תשוקה גדולה לתאוות המשגל. זה טבע האדם שיש לו תאווה גדולה לדבר הזה, לעניין הזה. עד שקדימו חכמים זיכרונם לברכה גילוי עריות לרציחה, לשפיכות דמים. כמו שכתב הרמב״ם זיכרונו לברכה. להודיע נאמנה לאדם כי התורה הקפידה על המותרות. ובפרט בדברים המאוסים. ומזה יבין האדם דעת התורה להודיע כי עסק שמיים אי אפשר לעשות על ידי גוף העכור והאפל, שהגוף הזה לא רואה את האחרית, והגוף הזה אוהב את המותרות ואת הדברים המאוסים. אלא, איך עובדים את הקדוש ברוך הוא?
יעשה את זה על ידי, עבודת השם תעשה על ידי השכל האוהב, תהור לב ורואה האחרית, שאדם מתבונן לאחריתו גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. אדם חושב שהוא יעשה עבירות ויהיה לו טוב בעולם הזה, לא חביבי. אם אנחנו רואים שאנשים מקבלים דום לב בגיל 50, בגיל 60, בגיל 45, זה על עניינים כאלה של קרת, של נידה, של קרת, של כל הדברים שהזכרנו. אם אנחנו רואים אנשים שהם פתאום לא שולטים בצרכים שלהם, או מקבלים שיטיון, או כל מיני מחלות כאלה בסוף ימיהם, זהו הניקיון שלהם לפני העולם הבא, אז הם סובלים 10 שנים, 15 שנה, בכדי להתנקות. אז אם אדם חכם, אז הוא יכול להתבונן ולראות את האחרית שלו גם בעולם הזה. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, בבקשה, תן לי למות בשיבה טובה, בלי שאני אצטרך לאף אחד שיטפל בי, שאני אשלוט בצרכים שלי כמו שצריך בעולם הזה. אם תהיה צדיק, בוודאי שהשם לא יעזור אותך ויעזור לך. וכמובן, שאם תהיה טהור לב, ותעבוד את השם בטהרת הלב, תרוויח גם בעולם הבא. שכר גדול מאוד. אמרו חכמים, זיכרונם לברכה, שהעולם הזה הוא דומה לפרוסדור בפני העולם הבא. אנחנו נמצאים בפרוסדור, אנחנו עוברים דרך. אנחנו כרגע בדרך לעולם הבא. ועל ידי השכל המאיר וההולך, יעשה עסק שמיים לטובתו באחריתו. זאת אומרת שעסק השמיים, עניינים של תורה ומצוות ומעשים טובים, יהיו על ידי השכל המאיר ולא על ידי הגוף. כמו שאמר הרמב"ן בפרשת קדושים, כי זוהי אזהרה כללית על עזיבת המותרות, כל העניינים של קדושה, כן, מה שדיברנו. ומובן מזה כי כל התורה צריכה הרחקה מגוף העכור והאפל. וזה אי אפשר בלי שנעמול בלימוד המוסר, כמו שאנחנו עושים כרגע. מה שאנחנו עושים כרגע זה לימוד מוסר. בלי לימוד מוסר, אדם לא יוכל להתפטר מהתאוות שלו וממידותיו הרעות. אז כדאי מאוד כל יום לעמול בלימוד מוסר לפחות שעה, וכדי שיהיה לו כלים להתגבר על היצר שלו בשביל אותו יום, שעה בכל יום, בכדי להתגבר על היצר לאותו יום. כי בלי עמל המוסר לא ידע את נפשו ואת אלוהיו איך ידע. כמו שכתב הרבנו אבן עזרא בפרשת משפטים, כי יודע נפשו יודע אלוהיו על פי ערכו. מי שמכיר את הנפש שלו יודע שהוא זיכך את נפשו, בוודאי שהוא יודע את אלוקיו ויש בו יראת שמיים. יהי רצון בעזרת השם שנזכה לגאולה הקרובה, שבעזרת השם כל מי שהוא עושה עבירות חמורות מאוד שיחזור בתשובה שלמה ויבטל את היצר שלו, וזה אפשרי. כמו שדוד המלך ביטל את היצר שלו, שכתוב, וליבי חלל בקרבי. אם אדם ירצה, אפשר לדפוק את הראש בקיר, ולא לעשות אפילו שמץ של עבירה שקשורה בדברים האלה, ובהוצאת זל, מי שמבין את הראשי תיבות. לדפוק את הראש בקיר, ולא לעשות דברים כאלו. יהי רצון שנזכה להיות קדושים. אמן.